שאלו אותי שם, מה המנדט שלנו? מה המנדט שלי כשרה? אמרת, המנדט שלי הוא מאוד פשוט. קיבלנו 30 מנדטים. נבחרנו על ידי רוב הציבור. ואני מתכוונת לממש את המנדט שלי. קרי, אני לא אממן מוסדות שהם עושים דה-לגיטימציה למדינת ישראל. נקודה. טוב, אנחנו חוזרים לאומנים. אני אשאל אותך כאמן. כאמן דגול אפילו. דגול מאוד. דגול, דגול במלוא מובן המילה. הוא הופיע בעצומה? היית בעצומה? הוא הופיע בעצומה, חטא על העצומה. נפתה לו דגול. לא הזמין אותך. קצת מביך. קצת חושדים בי, בגלל שאני קצת נוטה ליהדות. נוטה ליהדות הזה. אה, זה כן? אתה חושב שיש גם סיפור כזה? אז אתה מוקצה. כן? אני חושב שזה קשור גם? שמה? הקשר, נגיד, ליהדות ובכלל התפיסה, גם התפיסה של האומנים. הם מייצבים את עצמם כשמאל שהוא אנטי-דתי, בגלל שהדתיים הם ימנים. זה ככה ממוצב, מה לעשות? אבל אתה חושב, אתה באמת חושב שמישהו יגביל אותך פעם לומר את מה שאתה רוצה? אני אף פעם, אני אמר לזכותי או לרעתי גם, אף פעם לא קיבלתי מימון מאף גוף ציבורי. רק מרוכשי הכרטיסים. זה רק הקהל הוא המשחק שלי. לכן אולי אני לא מיליונר, כי זה צער. אבל אתה חושב, למה? סטנדאפ ומוזיקה זה פחות למשל, נגיד, למימון מאשר הצגות ופרינג'? מה זאת אומרת, זה מחכות תרבותי? לא, שאלה, למה אתה לא מקבל מימון? למה כן? למה רק הצגות, למה רק תיאטרון מקבל מימון? כי יש להם כוח. יש להם את גילה? לא, כי יש שם את הוועדות, שבוועדות האלה יושבים אנשים... הנה איש הרוח, בדיוק פספסת אסי עזר. שמחלקים פרסים אחד לשני, ומתקצבים ומחליטים אחד על השני. מין מיליה סגור כזה, שקורא לשרת התרבות שלו בהמה, ושמפרש בדרך הכי עקומה, ושהכי נוחה לו את הדברים שהוא אומר, מתנהג בצורה הכי לא מתורבתת, זה פשוט לא להאמין איך האוזניים לא שומעות מה שהפה שלהם מדבר. הם מדברים על סכימת פיות. אני אתן לך קלמן. אני רוצה ללכת לארי. ארי, הרי בסך הכל, בסופו של דבר, אף אחד לא אמר להם, אל תגידו את מה שאתם רואים. אם אתם הולכים לממן הצגה, שכתב אותה מחבל. לא, מדינת ישראל חושבת שזה לא לממן. תציג, אבל מי צריך לממן אותך? אני לא חושב שהמדינה צריכה לממן הצגות כאלה. השאלה איפה עובר הגבול. אבל זו סתימת פיות קופץ. אני לא מוכן שמירי רגב, שהיא בהמה לדעתי. מה זה בהמה? לא, לא יכול. תגידו רגע, למה אתם לא אומרים את זה על בנט? למה נורא קל לבוא לאישה המזרחית הזו ולקרוא לה בהמה? מתי תקראו לשר? כי אי אפשר לקרוא בהם, את לא מבינה. אתה שקראו לזה בהמה. סטיימן, אני עושה. די, מה עשו לו? אתה עושה בושה. בוא נניח, נצא את כל התנחה, שזהבה גלאון הוא סטיימה ומירי רגב בהמה. ממש לא, ממש לא. וגם עודד קוטלר אמר פה דברים מטומטמים. אבל למה אתה גם הולך לשיח הזה? השאלה, איפה יקבעו את הגבול? האם למשל סרט כמו של ארי פולמן, ולסים בשיר, שהוא אנטי-מלחמתי, אנטי-מדינת ישראל, אנטי-הכיבוש והצבא, האם הוא יזכה לתמיכה או לא? קופץ. מי אמר שלא? אבל מי אמר? הכבר הודיעו שלא? קופץ. זה לא, זה לא, זה לא איוולת. תאריך לי את הדיון. זה לא איוולת כאן. ביקורת זה דבר לגיטימי, אבל אני לא אשלם לך, ואני אקנה לך ציוד כדי שתכין פלקטים שמשמיצים אותי. למה אני צריכה לממן את זה? יש פה משהו הרבה יותר בסיסי. יש את המשפט הידוע הזה שכל מיני חוזרים אליו, שהימין עלה לשלטון ב-77, והפסקות קטנות בעצם שולט ב-77, אבל בעצם לא שלט פה אף פעם. מירי רגב הראשונה, הראשונה מאז 1977, גם לא מנחם בגין. לא איז מנחם בגין. שהחליטה שאם הציבור בחר בה, היא רוצה לממש את העניין הזה. אתה יודע, כשרבין נבחר, החליטו להעביר 4 מיליארד שקלים ליישובים הערבים, שלא עברו בסוף, לא משנה. עכשיו, אני ליישוב שלי לא נתנו שקל. אבל מה לעשות? בא בן אדם מצע, אמר, זאת תפיסת העולם שלי, אפליה מתקנת, בכיתי, צעקתי, אבל אתה יודע, הציבור בחר בו. וזאת דמוקרטיה. חברים, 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 מאוד פשוט. היא לא יכולה לא לממן סרטים כמו וואלסים בשיר, זכותה לממן, זכותה להגיד, לא יוצג פה הצגה של הרוצח של המשפחה של תמם. זה הכל סיפור. במשפט אחד. אז אוקיי, אבל עוד לא התחילו להעביר את הקו, וכבר התחילו. בסדר, אבל ככה הם יכולים להתכנס, השמאל. קוטלר דיבר עם 1,000 פעמים על צנזורה, וכשביקשו ממנו להסביר על איזה צנזורה הוא מדבר, הוא לא ידע את הדוגמה, כי לא הייתה שום צנזורה. הוא דיבר חשד בשום כסף. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.